אחרי כל זה, חבל עזה, זה הנושא. בתוך התקופה הגדולה הזאת, הנקראת עקבתא דמשיחא, אנו נמצאים בימים בהם נפתח פתח עצום להמשך גאולת ארץ ישראל בדרומה של הארץ, בעזה ובבנותיה. ואין ספק שצריכים אנו להתפלל ולעשות הכל שנזכה לשחרור כל חבל סיני עד נהר מצרים. חבל ארץ זה הוא חלק בלתי נפרד מארץ ישראל וקדוש בקדושת ארץ ישראל. We Jews are cousins. Moses was born here in Egypt. We were always living in a very good condition. If Israel agrees about the implementation of all the points of the resolution, well, so they will have free passage in the Suez Canal. They will have free passage in the Suez Canal. שנזכה לשחרור כל חבל סיני עד נהר מצרים. חבל ארץ זה הוא חלק בלתי נפרד מארץ ישראל וקדוש בקדושת ארץ ישראל. לשחרור כל חבל סיני עד נהר מצרים. חבל ארץ זה הוא חלק בלתי נפרד מארץ ישראל וקדוש בקדושת ארץ ישראל. أنا في الوقت ده كان يعني مكلف من جمال عبد الناصر أو كان بموافقته إن أنا أعمل اتصال ببعض العناصر السلام داخل إسرائيل ونحوم جولدمان وغيره، وكنت أسمع منهم إن أي أم إسرائيلية يروح ابنها قناة السويس تبكي. أنت كنت مكلف من عبد الناصر، إذن بعض الناس بيقولوا اتصال الأستاذ أحمد حمروش هو تطبيع. لا تطبيع إيه؟ أنت عبد الناصر كلفك. أيوة. وعبد الناصر قبل بمبادرة روجرز. نعم. لأنه الناس في كثير من الناس يرفضون مثل هذا. لا هو نعم. جمال عبد الناصر إذن غير فكره هو قليلا أو عرف الواقع. جمال عبد الناصر كان متطورا في تفكيره إلى أقصى درجة. לשחרור כל חבל סיני עד נהר מצרים. חבל ארץ זה הוא חלק בלתי נפרד מארץ ישראל וקדוש בקדושת ארץ ישראל. We Jews are cousins. Moses was born here in Egypt.